שלום חברים, אנחנו בפרק החמישי של רובלוקס. אנחנו משחקים עם מיכאל מרדר מיסטרי. היום אנחנו עושים את המוד החדש שקוראים לו אסאסין. מיכאל, תגיד שלום. שלום. כן, הוא מוזר, נכון מיכאל? כן, אפשר להגיד. תגיד, יש לי סכין שאף פעם לא קיבלתי אותו. מה הם עושים ממני? מה עושים ממני? תגיד, מה זה הסכין הזה? מאיפה הוא בא לי? גם לי יש את הסכין הזאת, יש לי את כל הסכינים שלהם. אף פעם לא קיבלתי אותו אפילו. יאללה, אנחנו עומדים לשחק כי החסמים שם הבא. ומי שכתב לנו שהוא רוצה להצטרף איתנו לסרטונים, מי זה? שיגיד לנו את השם שלו. אוקיי, שיכתוב לנו בתגובות, שכאילו אם יש לו דיסקורד, שיוריד דיסקורד ושיגיד לנו את השם שלו, אוקיי? טוב, אני מת מיכאל, מה איתך? שכחתי את בוקי. מיכאל, איזה רמה אתה? 51. או, גם אני. אתה בחצי? לא. בהתחלה? כן. או, אני כבר בסוף כמעט. לא! אתה מת? כן. טוב. יש פה כלבה, שהיא די מוזרה. מיכאל, תחליף סכין. כן, אני יודע, שנייה. למה? מה? טוב, אני אפסיק את הסרטון, אני אחזור אליכם מתי שאני אתחיל. חזרנו עליכם? רגע, רגע. מה? אוקיי, אחר כך אני אגיד לך. אתה רואה את האיש הזה שמתחתיך רמה 10? נו. אחת עליו ותעשה אינבטורי. מה? יש את הסכין הכי שווה. קוראים לה סיר, אני יודע, אפשר להשיג אותה, גם אני יכול. או, אני רואה את האויב שאני צריך להרוג אותו. יאללה. להצלחה. בום! בום! לא, מה? הוא הרג אותי! יש לי ערוץ. כן, הם יודעים מה הערוץ שלך, מיכאל. קוראים לערוץ שלו לקי וולף. ומיכאל, אני רואה שבינתיים אתה לא מעלה סרטונים. כי אין לי... איך קוראים לזה מיקרופון? התחלת? בטלפון. כן, ואיך אני אעשה סרטונים מהמחשב? לא, תעלה סרטונים כאילו איך שאני העליתי. תשובות ושאלות ודברים כאלה. סבבה. איפה האויב שלי? יובי, אתה מת? כן, אני מת, אני מסתכל עליך. וואלה? כן. וואו! איזה פחד. מיכאל מת. מיכאל, הכל טוב? ומי שרוצה לתת דריוס מוד? וגם המשך של האינטרנט שיכתוב לנו בתגובות, או שייתן לנו לייק. ולפי הכמות אנחנו נראה מי ניצח, האינטרנט או דריוס מוד.
ביחד באותו ערוץ. מה? כל פעם אני ויוסף מתקלים ביחד. איפה בצי? הנה! היא הייתה לי מאחורה, וואי, כזה גרוע במוד הזה. וואי. ובמשחק הבא אני אראה לכם גם גליץ' של אסאסין, מי שרוצה. מה זה, כמה פה? מיכאל, אתה חי? אוקיי, כנראה שאתה כבר לא. אתה ניצחת? לא יודע. אתה מת? נראה לי שכן. טוב. אתה יודע שאני הייתי סיכוי לרצוח אותך? בסדר. וכן, מי שרוצה לראות עכשיו גליץ' שפשוט יעשה אחריי. זה באסאסין רק. באסאסין. ואנחנו גם נעשה לנו תחרות. של מי השחקן יותר יפה, שלי או נובי? כן. טוב, תראו, עכשיו שאתם מקבלים את הסכין, פשוט תעשו ככה, תמותו, ואז אתם פשוט תקבלו את הסכין אליכם לפה. אני מקווה. אוקיי, זה לא עבד לי. טוב, אני אסגור ואני אמשיך לצלם עוד מעט. אוקיי, חזרנו. אופה, ראיתי את מי שאני צריך להרוג. מיכאל, למה? זה המצב של הדארק. זוכר? מה אתה לא התבאסת? איך יש לו את הרבים הטובים האלה? אני עושה לו טרייד. מי ניצח? לא יודע, זה גם לא אכפת לי. יש! יש! איזה כן, לא! שנייה, בוא נראה אם אני יכול לעשות משהו עם הדברים שקיבלתי. זה מה זה לא הוגן? אני הבאתי לך את זה, אל תהיה רע. אני גם לא אסביר לך את זה. למה? ככה כי עכשיו זה שלי. די, מיכאל. אני אחר. חכה, אני אעשה עם מישהו אחר פה. אני שם את החללית שלך. איך אבל אני עושה את ה... לא... אתה לא רוצה להגיע לבית. אני רוצה! לא אתה. מישהו רוצה להתחלק. מיכאל לא להרוג אותי, כבר הרגת אותי. מיכאל, אמרתי... מיכאל! לא, אני, זאת האישה הזאת. אני אעקוב אחריי. אני רוצה לבדוק... איך אני עושה את זה? טוב, מיכאל, אתה יכול להחזיר לי? טוב, נו, שנייה. מצאתי את החברים. וואו! איזה יפים! וואי, איך בא לי 200 שקל עכשיו? כך,
לא, די מיכאל, די. מה? כך. לא תקבל. איזה פרייר. מה? לא, למה אני כזה גרוע במשחק הזה? אתה הרגת אותי? כן? די מיכאל, אבל כבר החזרת לי. חכו שנייה. חזרנו אליכם והרגו אותי. טוב, במשחק הבא אני אראה לכם איך... שאלה עכשיו, איך אני אעשה את מה שרציתי? וואי, קניתי את זה ב-300 שקל, ובסוף התברר לי שאני לא יכול. הנה, את הרדיו הזה. אתם לא מבינים איזה לא הוגן זה. איך התבאס לי עם זה. שאלה עכשיו... איך אני עושה את זה? הנה עכשיו במשחק הבא אני אראה לכם איך... הנה בואו. ועכשיו, לפני שאתם מתחילים את המשחק, תמותו. עבד לי? יש! עבד לי. ואם אתם רוצים, זה ממש מגניב. ככה אתם יכולים לעשות... הנה, אבל עובדה שיש לי את הסכין. פה. איזה מגניב, מיכאל, אני זורק פה על האיש הזה סכינים. איזה מיליון... יואו, כל הסכינים באוויר עכשיו. יואו, איזה מגניב. רצחתי מישהו בלב. בום, בראש פגעתי לו. טוב, נראה כמה זמן אנחנו מצלמים. אוקיי, כשהמשחק הזה ייגמר, אז אני אעצור פה את הסרטון. אתם יודעים מה? בואו נעצור פה את הסרטון. היה לי מאוד כיף. מיכאל, תגיד ביי. ביי, חברים. ביי.